המכנה החיצוני, פלוס או מינוס? פלוס. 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 מה זה נספרסו בשבילך? זה כמו משפחה גדולה. יש שפה בינינו שזאת שפה של נספרסו. חד משמעית המקום הבטוח שלי. אני קם לעבודה בכיף, אני מחכה לקום לעבודה. ברגעי קפה שלנו אנחנו ממש יכולים להתחבר אחד לשני, ממש יצרנו לעצמנו משפחה. תמיד קיבלו אותך כמו שאת? כן. כן. בילדות היו רגעים כעולה חדשה, אסיאטית, אז היו קצת צוחקים על זה. היום נראה לי זה אפילו ההפך. אני באופנה. בנספרסו כל אחד יכול להיות מישהו. בוודאי. חד משמעית. ברור, כן. סך הכל אנחנו משפחה. זה אני אוהב ממש בנספרסו. אתה ממש יכול להיות אתה, להפגין את האישיות שלך. אף פעם לא הרגשתי תחושה שלא מקבלים אותי, שלא מקבלים מישהו אחר. ושנינו שקעקועים גדולים, נכון? כן. איזו תכונה שלך לא רואים בדרך כלל? נראה שאני מהאנשים שיוצאים עד מאוחר ומתפרעים. האמת שאני הכי רחוק משם. אף אחד לא רואה שבאופי שלי שאני צעיר. אני עדיין בן 18, אבל כל בן אדם שאני מכיר, הוא חושב שאני קצת יותר. איך הסטייל החדש? אני מתה עליו. זה משהו מדהים. אהבתי ברמות. ככה אני צריך לראות מול הלקוחות שלנו. הגוף שלי נושם. ככה אנחנו מדברים גם, דרך הליבוש. גם הבגדים ממוחזרים בנספרסו. זה באמת מטורף. זה ממוחזר, אבל זה איכותי. סוף סוף יש צבעים. בדים יותר נעימים, יותר נושמים. את אוהבת מה שאת רואה במראה היום? היום כן. פעם לא אהבתי. כל ילדה עם טלטלים חוותה את המשבר הזה. יש ימים ויש ימים. כן. הציפורניים אגב זה במיוחד לזה. האמת שבמקרה יצא. איך את שותה את הקפה שלך? אספרסו ארוך עם חלב. אני תמיד שותה דאבל אספרסו. קפוצ'ינו, אבל חזק ומריר שככה הבעט אותי מהמיטה.